כאן דוטי סול, או בכינוי סול, בגלל הבקשות הרבות. שאני אלמד סרטוני היפ-הופ ואלקטרו דאנס, אז החלטתי באמת לעשות את זה. והיום אני אלמד אתכם קטע מאוד מאוד קצר שהכנתי לא מזמן, ואני מקווה שאתם תקלטו, שתאהבו את זה, שיהיה בהצלחה. בפנייה הצידה, הפנים ישרות, הגיים נעולות לכיוון שמאל במקרה שלי, ומתחילים בדבר כזה. רגל שמאל הולכת אחורה, רגל ימין עולה למעלה, זה הולך ככה. לאחר מכן רגל ימין הולכת קדימה, רגל שמאל עולה למעלה. אחר כך מתחלפים, רגל ימין אחורה, רגל שמאל למעלה. ואז שוב רגל שמאל למטה, וזהו, בקפיצה אחת. אוקיי? אני אעשה את זה לאט. רגל שמאל, רגל ימין. רגל ימין, רגל שמאל. רגל שמאל, רגל ימין. בואו נעשה את זה במהירות קטנה. הופ, הופ, הופ. נעשה את זה שוב. הופ, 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 הופ. אוקיי, אז אחרי שהגענו שוב לפוזה הזאת, אנחנו עושים סליים, מחליקים לצד ימין, או לאיזה צד שאתם רואים אותו, עם היד. ברגע שאתם עושים את הסליים, היד צריכה לעבור אחת, שתיים, גלגול כזה. ואתם צריכים להיות עם עמדת סגורות בסוף החליקה הזאת. אתם יכולים לשים את היד איפה שאתם רוצים, איפה שאתם רוצים לעשות את התנועה הזאת, אבל רק שזה יתאבן באותו הזמן. אז איך זה הולך? רגל הופ, הופ. אוקיי? רגל ימין מושכת, רגל שמאל סוגרת. עם היד, גלגול, לעצור. בואו נעשה פעם אחרונה, גלגול, לעצור. אוקיי, אנחנו בפוזה כזאת, יד שמאל מחזיקה פה, בסוג החדורה, יד ימין מושכת למעלה, יד ישר. עכשיו יש מה שנקרא הנשיקות, שזה משהו שאני מאוד מאוד, מאוד אוהבת התנועה. יד ימין, נשיקה. סיבוב, ראש למטה של צד ימין, זה בא לצד שמאל נשיקה, סיבוב והראש עם יד שמאל למטה. ועשה שוב, ימין, נשיקה, ראש לצד ימין, שמאל, נשיקה, ראש לצד שמאל. עם הרגליים, הן גם עושות מה שהן לא עומדות במקום, מי שרוצה יכול להעמיד אותן במקום, ומי שרוצה לפתח יותר את התנועה יכול לעשות את זה, ככה הולך, הן מסתובבות. רגל ימין מסתובבת. שלנו אחרי הנשיקה אנחנו עושים את התנועה הפשוטה יד שמאל עכשיו אחרי על שתי הרגליים שלי ועל כתף ימין שהולכת לעלות למעלה זה הולך ככה יד שמאל ככה עולה לכתף הכתף עולה רגליים עולות ויורדת אחר כך יד ימין עולה כתף עולה רגליים עולות וגם שמאל ויורדת חזרה מה נעשה? כתף שמאל, יד שמאל, כתף ימין, רגליים נוריד. יד ימין, כתף שמאל, רגליים נוריד. פעם אחרונה, יד שמאל, כתף ימין, רגליים לרדת. יד ימין, כתף שמאל, רגליים לרדת. שוב, באותה סיטואציה, רגליים סוכות, רגליים, ידיים בשתי הצדדים. אנחנו מושיטים את יד שמאל ויד ימין קדימה לשוט של פסירה, כזה חמוד כזה מפסקים את הרגליים עוד יותר ויורדים לצד ימין או צד שמאל או צד ימין או צד שמאל או עכשיו אנחנו נראים כמו שיין אתה לא תזיזים לי כזה ככה אתם אמורים להגיע לסיטואציה הזאת, למצב הזה בואו נעשה את זה שוב, רגליים פסיקות ידיים וימין שמאל ימין שמאל האחרונה, ימין, שמאל, ימין, שמאל. עכשיו שאנחנו ככה, שתי הידיים. עכשיו מה שעושים, מחליקים את רגל ימין,
למצב של כתיבת צפרדע עם הכתפיים. הופ, סוגרים את שתי הידיים למטה. בואו נעשה את זה שוב. שתי ידיים, נסגור. הופ. פעם אחרונה. נסגור. הופ. מי שרוצה יכול לעשות גם בגלל ככה, זה גם יהיה מאוד יפה. אז סיימנו את כל התנועות, ובואו ננסה את הכל עם המוזיקה. Shake that. I love just who you are. I ain't gonna try to change ya. You are a shooting star. That's why you are my favorite. I love just who you are. I ain't gonna try to change ya. You are a shooting star. That's why you are my favorite. I love just who you are. I ain't gonna try to change ya. You are a shooting star. זה הכל היום, מקווה שלמדתם, מקווה שאהבתם, ותמצאו אותם ותרקדו עם זה. שיהיה לכולם יום טוב. ביי!